נושא אקלים, נושא שמעסיק אותנו, יותר נכון צריך להעסיק אותנו, אולי לא מספיק עוסקים בכך, אבל אתם, יעל והדס, חברות בתנועת הורים למען האקלים, יעל ליבי פינברג והדס שרבני סיידון, אתן נציגות של התנועה הזאת, בעצם עוד קבוצה של אזרחים שאומרת, זהו, צריך לשנות את הדיסקט, ועכשיו כשאנחנו בתקופת הקורונה על אחת כמה וכמה אנחנו מקבלים, כמו שאומרים, פטיש בראש, תזכורת, צריך לשים על הסביבה. אז מי רוצה להתחיל? טוב, אני אתחיל. קודם כל תודה לך מיכאל שאתה מארח אותנו, זה לא מובן מאליו. יש לאחרונה הרבה מאוד דיבורים על משבר האקלים, אבל זה עדיין מין נושא כזה שהוא מאוד מאוד נשאר מופשט, ואני חושבת שפחות מובן הרבה פעמים לאנשים מה זה רלוונטי אלינו, למה פה בישראל, מה בעצם הסכנה. אנחנו בתנועת הורים למען האקלים עכשיו יצאנו בקמפיין בדרישה להכריז מצב חירום אקלימי אקולוגי, לא רק להכריז אלא להכיר בזה שאנחנו נמצאים במצב חירום, משום שכל הזמן נחצים עוד קווים אדומים ועוד תופעות טבע, לא רק אסונות אלא באמת תופעות טבע מאוד מאוד חריגות, כמו גשם בגרינלנד שדווח השבוע, שיא בטמפרטורת הים בישראל שדווח השבוע, שריפות ענק בסיביר, טמפרטורות מטורפות שם, זה עוד בנוסף למה ששמענו בחדשות. ובעצם אנחנו בתנועת הורים למען האקלים, פשוט רוצים לייצג את אותם הורים שמודאגים לעתיד של הילדים שלהם, כי אנחנו מאוד מאוד מודאגות ומודאגים. יש לי שתי בנות, אני מאוד מאוד דואגת מה הולך להיות עוד 20 שנה. כן, וזאת לא צריכה להיות רק דאגה של קבוצה אחת או אחרת, כי בעצם כרגע נגיף הקורונה מלמד אותנו שבעצם הסיפור הוא גלובלי. זאת אומרת, אתה לא נמצא באי בודד, אלא בגלל הקשרים בינינו וכל הדברים. אנחנו צריכים ללמוד להתחיל לא לנצל לרעה את הטבע. והדס, אני מפנה את זה אלייך, יש כאלה שטוענים, תעזבו, יאללה, זה רק אמירות של אלה שהם מתנגדים לקפיטליזם, ואז רוצים להחזיר לפה סוציאליזם, אבל לא ברור לי מה יצא לאחד שהוא בעל הון, אם העסק שלו פשוט ישקע בים. אני חושבת שכל מה שנוגע להכחשה זו עמדה מאוד נוחה לבני אדם. אנחנו ממהרים למקומות האלה כשאנחנו במפגש עם דברים שהם קשים לנו, מפחידים אותנו, או לא ברור לנו איך להתמודד איתם. אני חושבת שאם זה היה איזה מין תנועה של קאט או כמה אנשים שלא מחוברים לדבר, אפשר היה להבין את הטיעון הזה. אבל אנחנו רואים אין ספור מדענים ברחבי העולם שמתנדבים כדי לספר לנו את מה שאנחנו מבינים יותר ויותר, ואנחנו גם במפגש כמעט פנים אל פנים, חלק מבני האדם בעולם חווים את זה ברמה היומיומית, באיום קיומי, עם דרך שריפות, הצפות, שיטפונות. זו חוויה שהיא חוויה שמאיימת על כל ילדי העולם. רק לאחרונה היה פרסום בגרדיאן על הנושא הזה בדיוק, ולא מדובר רק על הילדים מדרום לסהרה או במדינות מתפתחות, גם על הילדים שלנו זה ישפיע. קצת כמו שאמרת, הקורונה לימדה אותנו, מה שמתחיל במדינה אחת לא נשאר במדינה אחת, ואנחנו הולכים כולנו לסבול ממשבר האקלים, אפילו אם זה נוגע רק למאות אלפי הפליטים שיהיו, בגלל שמשבר האקלים יכה קודם במדינות מסוימות ורק אחר כך באחרות. הרבה פעמים כשעושים קמפיינים, התפיסה היא שאולי צריכים להיות זהירים קצת, כי אנשים לא אוהבים לשמוע שאסון מתקרב, אנשים רוצים להבין. אז אולי הדיסקט ישתנה, כמו שאתם קוראים לעצמכם, תנועת
הורים למען האקלים, אתם לא נגד משהו, אלא אתם למען. אז באמת, בואו ננסה אפילו בשיחה בינינו לראות מה אנחנו צריכים לעשות למען האקלים. אתם יודעים מה? למען הבית שלנו. אני תמיד מדמה את זה שאת הבית שלנו אנחנו מנקים, אנחנו דואגים, אבל מה אנחנו עושים עם הלכלוך? אנחנו מוציאים אותו לשכן, או שדואגים להעביר אותו למקום שמוסכם שבו אנחנו מטפלים בהשפעה. או בשירותים, או בכל דבר, כששוטפים כלים. אז מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? אתם קמתם עם התפיסה של למען, החזון שלכם הוא למען. אז בואו באמת ננסה להידבק אל החזון שלכם. כן, אתה יודע, החזון של התנועה הוא באמת לאפשר לכל הילדים בישראל עתיד בטוח מבחינה אקלימית. מה זה אומר? לא יהיה מצב שבו הטמפרטורות יעלו כל כך שהם לא ידעו מה זה חיים רגילים, כן? שכל חורף הבתים יוצפו, או שבאמת יהיו גלי חום כבדים שיהיה קשה לצאת, שלא יהיה מספיק מזון לכולם. הרבה פעמים אנשים באמת לא מבינים את הקשר, כי זה נורא מורכב, יש המון נושאים, אבל השינוי של האקלים הוא משפיע על כל המערכות האקולוגיות. אם יש בעלי חיים וצמחים שנכחדים, אם נגיד לא יהיו דבורים, לא תהיה האבקה, ואי אפשר יהיה לגדל מזון, אוקיי? אז המערכות האקולוגיות תלויות בדברים האלה, אנשים לא מודעים לזה שכבר כיום, גם במדגסקר ובעוד כמה מדינות באפריקה, יש רעב מאוד גדול, יש 40 מיליון רעבים בגלל בצורות ממושכות. לא מזמן שמעתי שבקליפורניה מגבילים את כמות ההשקיה לחקלאים, חקלאים מייצרים הרבה מאוד מזון שם, והם לא יכולים להשקות. החקלאים בארץ כבר מרגישים את זה. אנחנו מרגישים את זה במחיר של הפירות שהולכים ומתייקרים. כלומר, אנחנו נמצאים בשלב שהוא קריטי, זה צומת דרכים, פרשת דרכים, כי מצד אחד אף אחד לא בא וזורף לנו את הבית כרגע, או יורה בנו. אנחנו לא במצב שבאמת, זאת אומרת, יש לנו נוחות של חיים, החיים תודה לאלה שגרה, אפילו שגרה של קורונה, אבל קורים כל מיני דברים לא פשוטים, אבל אנחנו סך הכל חיים את חיינו. אבל הבעיה היא שאם אנחנו לא נעשה שינויים נדרשים, אם המדינה לא תעשה, והורים למען האקלים קמו באמת למען האקלים, למען הילדים קודם כל, של כולנו, הדור של העתיד, גם הדור שלנו בעצם, בדרישה שהמדינה גם תעשה שינויים מבניים, שיאפשרו את זה שאנחנו לא נחמיר את המצב הקיים, וכדי שהמצב לא יידרדר בעצם. אתם יודעים, בעצם כשאנחנו מדברים על הורים, ילדים, אנחנו מדברים על חינוך, וזה אומר שצריך לשנות את הדיסקט כבר בבית הספר. אתם יודעים מה? למה בבית הספר? בבית. בבית, שההורים ידעו שנניח הולכים לעשות קניות, לא קונים את כל הסופר, או את המרכול, או מה שזה לא יהיה, גם לא קונים את כל השוק הפתוח, אלא קונים את מה שצריך, ולתת את התחושה שזה לא רק עניין כלכלי, אלא זה גם עניין סביבתי. זאת אומרת שאנחנו רוצים לצרוך מה שאנחנו צריכים. אז באמת, איך עושים את התהליך הזה, את השינוי הזה? אני חושבת שיש משהו בדבר שאתה מעלה, שקשור בעובדה שהמלאכה היא מלאכה גם ברמה המדינית, ממשלתית, רחבה, וגם ברמה של דלת אמותינו, של מה כל אחד יכול לעשות עם בני ביתו ובעצמו. והדבר שאנחנו מנסים לעודד, להפנות את תשומת הלב אליו, זה ההפחתה, המיתון, ההאטה, בנוגע לכל דבר כמעט. אתה דיברת על קניות בסופר, אז ודאי שאנחנו חיים במציאות שבה ילד שנגיד הולך לקניות בסופר, הוא מגיע אחרי שהוא צרח די הרבה פרסומות, גם אם הוא לא ראה טלוויזיה, ברחבי הכפר, העיר הכיבוד. מה? ברשת הוא רואה המון פרסומות. ברשת, בטיק טוק, ביוטיוב, איפה שהוא נמצא, וכן, הוא רוצה הכל, והוא רוצה עכשיו, והוא רוצה מהר, והוא לא רוצה לדחות. ואני חושבת שכשאנחנו מדברים על מיתון או העתה, או הפחתה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו יודעים שיש נזק, למשל, בצריכה של בשר, ופעם, נגיד, לפני לא הרבה מאוד שנים, עשרות שנים,
הצריכה של הבשר לא הייתה כל כך נפוצה. לפני מאות שנים אנחנו מכירים מסיפורים שהדג היה שמור לערב שבת. היה משהו מתון יותר בצריכה, ומשהו בזה מאוד מאוד השתבש. אז החזרה לשם, השיבה להבנה שאנחנו ניזונים ממשהו לא בהכרח בהישג ידינו כמו שאנחנו מדמיינים, או כמו שגרמו לנו לחשוב, זה שינוי תודעתי והוא לא פשוט. זה נכון לגבי איך שאנחנו מקררים את הבית, זה נכון לגבי כמה בשר אנחנו צורכים, זה נכון לגבי כמה ממתקים נאכל אם בכלל, וזה גם נכון אפילו לגבי איך ננפוש. האם ניסע לחול, האם ניסע בארץ, או זה ממש בכל הרמות. ניתן דוגמה אחת מהנושא של חד פעמי ורב פעמי. ילדים יכולים היום לעצור את ההורים שלהם, ילדים שמבינים את המשמעות של זיהום סביבה, אנחנו רואים שהם לא מסכימים לאכול בחד פעמי. זה עבודה חינוכית מדהימה, שאם היא קורית בבתי הספר, היא עושה שינויים בתוך הבית. יש המון דרכים משינוי במערכת החינוך, שתחנך להבנה של ההשפעה לסביבה ועל האקלים, ועד המעבר לעבודה כמו שיעל ציינה ברמה המדינית ממשלתית, שאז אנחנו מדברים על היקפים רחבים ואחרים שקשורים גם לדלקים שאנחנו עובדים איתם, לאנרגיות וכולי. אני רוצה רק להוסיף, אם אפשר להוסיף משהו קטן, שכרגע התנועה שלנו מאוד מאוד משקיעה אנרגיות ברמה יותר מדינית, במסר לנבחרי הציבור, כי אנחנו מרגישים שבמשך שנים באמת העבירו את האחריות לאזרחים, ואמרו להם, טוב, אז תצריכו פחות, תעשו ככה, תעשו ככה, ובעצם אנחנו רואים שלא השתנה שום דבר בפליטות ה-CO2, כל הגזי חממה הם בעצם רק עולות. אז כרגע אנחנו מאוד משתדלים לתת דגש על השינויים המערכתיים שצריכים לקרות. יחד עם זאת, יש לנו גם קבוצות מקומיות שלמעשה המטרה שלהם, אחת המטרות שלהם היא באמת לבנות איזושהי קהילה שיכולה לעזור לאנשים גם. למשל, אני מהקבוצה, אני מרכזת את הקבוצה בקריית טבעון, ויש לנו פעילות פה לעודד אנשים לעשות קומפוסט, כי זה יישוב קהילתי באופי יותר כפרי, יש חצרות לאנשים, יכולים במקום לזרוק את הפסולת האורגנית לפח, יכולים לעשות בחצר, כל מיני דברים כאלה שברמת קהילה אפשר באמת לייצר איזו תמיכה כזו, שאנשים יוכלו נגיד לדעת איך לעשות קומפוסט, לדעת כל מיני דברים, ויחד עם זאת האנרגיות הראשיות שלנו באמת מופנות כרגע לשינוי מערכתי שהוא מאוד מאוד נדרש. אני אגיד לך משהו, לך ולעדס. בעצם אנחנו אומרים, אנחנו נפנה לשלטון. אנחנו בחרנו בו. אלה בחירות שלנו. אנחנו בחרנו בשלטון, אנחנו בחרנו באנשים. אנחנו לא בעצם, גם קשה לראות את ההבדלים ביניהם. זה אין פה לא שמאל ולא ימין. נדמה לי שהתפיסות האלה פשוט לא קיימות. זאת אומרת, לא מבינים את העניין של הצנה לכת. אנחנו בתחרות על שכר הכי גבוה, תחרות על הבית הכי יפה. הכל אצלנו, הדשא של השכן ירוק יותר, אז שלי צריך להיות ירוק יותר, כי אנחנו בתחרות מתמדת. השאלה איך אנחנו מרגיעים. איפה אנחנו מרגיעים ואנחנו אומרים, בואו נחזור. הדס, את אמרת משהו יפה כזה, נחזור אל הצניעות. הצניעות של פעם הייתה כי לא היה. היום יש לנו. היום המצב הכלכלי יכול להרשות לאנשים לקנות גאדג'ט אחרי גאדג'ט אחרי גאדג'ט, כי זה עולה מעט, אף אחד לא מסתכל כמה הפועל הסיני מסתכל על אותו גאדג'ט שאנחנו אומרים חפיץ, אם נגיד בעברית. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתחרות אינסופית. שאלה, מתי מרגיעים ואיך מרגיעים? וזה דבר שצריך להיות גם מלמטה וגם מלמעלה. אני חושבת על מה שאתה אומר, המלאכה הזו להרגיע היא מלאכה לא פשוטה, כי אנחנו למעשה לא רואים את המחיר הרב של הצריכה שלנו. אתה אומר, הגאדג'ט עולה מעט, אבל הוא עולה בעתיד של הדורות הבאים. אנחנו נשאיר לדורות הבאים עולם שהוא עולם שעלול להיות מפורק או מסוכן, בגלל שלא יכולנו להתאפק. בגלל שכושר האיפוק שלנו וההבנה שלנו את המחיר שאנחנו בעצם משלמים והדורות הבאים ישלמו הוא גבוה ביותר. לכן כשאנחנו מדברים על תנועה של הורים למען אקלים, אנחנו ניזונים כל הזמן מההבנה שיש דורות אחרינו, אנחנו לא יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים.
בתוך תנועה הרבה פעמים עולה הדיון הזה עם השאלה כמו שאתה העלית, ואני נותנת דוגמה של אבי שהוא מקבל פנסיה תקציבית. זו דוגמה טובה, בגלל שגם אז חשבו, נו, אז אפשר יהיה לקבל הרבה מאוד כסף, שהוא לא באמת כסף שאני חסכתי, אבל מי שישלם אותו אלה הילדים, הנכדים והנינים. אז צריך להבין שגם אנחנו, כשאנחנו בצריכה, שהיא צריכה מוגזמת, אנחנו מסכנים את הדורות הבאים. חוק הוותמ"ל הוא דוגמה טובה, פיתוח שהוא פיתוח מוגזם, שמוביל לקריטה מוגזמת של עצים, פוגע בממתני משבר האקלים הראשונים במעלה, העצים הבוגרים. אז אנחנו כתנועה מנסים לעשות הכל כולל הכל, וזו דוגמה נגיד לפעילות שלנו, כדי למתן ככל האפשר את הקריטה של העצים הבוגרים. וגם זה לא דבר פשוט, אתה אומר בחרנו באנשים שיעשו את מה שהבטיחו לנו, אבל כולנו, שלושתנו מבינים שהבטחות לחוד ומציאות לחוד, והעבודה שלנו היא עבודה שהיא בעיקרה להזכיר להם שוב ושוב, ללא ערף, שאנחנו כאן בחרנו בהם מיטה מסוים, אנחנו בוחנים את המעשים שלהם ודורשים מהם עוד ועוד למען הדורות הבאים. לגמרי, לגמרי, אני מחזק את הדברים של החדס, אנחנו תנועה א-מפלגתית, זה לא משנה מי עם נבחרי הציבור, אנחנו רוצים לדבר עם כולם, ואנחנו רוצים לעזור להם להבין את המצב ולהכיר בזה, שאם לא נפעל עכשיו, הרי מה קורה בכל העולם, הפוליטיקאים מדברים על 2050 כזמן ליעדים, אנחנו אומרים שזה מאוד לא סביר, המדעני האקלים מדברים על זה שעוד 20 שנה כבר נגיע למעלה וחצי בממוצע התחממות עולמית, שזה מה שרצו להימנע ממנו בוועידת פריז, ולא מצליחים, לא מצליחים כי מסתכלים 30 שנה, ואומרים, טוב, עד 2050, עד אז, נשנה לאט לאט, וזה לא קורה, זה לא קורה, למעשה בשנים הקרובות חייב, בעשור הקרוב חייב לקרות שינוי משמעותי, זאת אומרת שהיום צריך לעבוד על זה, היום צריך להתחיל, ויש לנו מחאה דרך אגב בשבוע הבא, ביום חמישי, בשני לספטמבר, שבה אנחנו רוצים באמת לקרוא לנבחרי הציבור, להכיר במצב החירום האקלימי והאקולוגי שבו אנחנו נמצאים, המחאה תהיה בתל אביב, אני יכולה להגיד פרטים? זה יהיה בתל אביב בשעה 5, מחאה של הורים, כולם מוזמנים להצטרף, יהיה איזשהו מיצג עם עגלות, מי שיש לו עגלות עם תינוקות או בלי תינוקות, לא משנה, מוזמנים להביא אותן. זה יתחיל ב-5, בחוב ארלוזורוב 93, תהיה התכנסות עם הסברים ופעילות שמותאמת גם לילדים, ואחר כך צעדה. וכולם מוזמנים. מחאה זה דבר חשוב, אני האחרון שאגיד שלא, אבל צריך להיות שינוי פה, שינוי מן היסוד, וזה צריך להיות כבר גם אצל האזרחים להבין שמה שחשוב יותר מהכל זה לא החוק, זה האתיקה והמוסר. זאת החבות שלנו, ההתנהגות הראויה, ועד שלא נתבע מנבחרי הציבור שלנו להיות אתיים, אתם יודעים איך התקבל חוק הוותמ"ל? הארת עינינו. 17 בעד, אחד נגד. כן. כמה חברי כנסת יש? טוב, 120. כן, ברור, ברור. ההצבעות הרבה פעמים נעשות בצורה כזאת. זה הדבר שהוא מאוד משמעותי לחיים שלנו. אנשים לא מבינים, אתה יודע, זה מתוך השיח של סביבה, שהוא נורא מנותק, זה לא סביבה, זה אנחנו, זה החיים שלנו, זה האוויר שאנחנו נושמים, זה ללכת לים, אתה יודע מה זה ללכת לים השנה, זה לא מה שהיה כשהייתי ילדה, שאם היינו באים בבוקר היה לי קר להיכנס, אתה נכנסת כמו באמבטיה, 32 מעלות, אף פעם לא היו טמפרטורות כאלה של המים, המים, האוקיינוסים סופחים פשוט את כל החום, וגם נהיים יותר חומציים בגלל זה, ודגים מתים בכל מיני מקומות, ויש פחות מזון לאנשים. צריך להבין את זה. אנחנו לא מדברים על סביבה, אנחנו חלק מהטבע. אנחנו לא באמת, נדמה לנו, אנחנו יושבים בבית, ונדמה לנו שאנחנו לא חלק מהטבע, ואנחנו לא באמת יכולים להתקיים מחוץ לטבע. וצריך להיות שילוב, להתחברת למה שאמרת. זה גם האתיקה והמוסר שלנו, וגם שנבחרי הציבור זה שילוב, גם השינוי שאנחנו נעשה באופן אישי, וגם הלחץ שלנו, של האזרחים, שכל אחד מאיתנו ייקח אחריות. כי כשגוף גדול של אזרחים משמיע קול, אז לציבור הזה יש השפעה.
ואם נתייאש ונחשוב שאין לנו מה להשפיע, אז לא יקרה כלום. אנחנו באמת צריכים לקחת יוזמה ולהשמיע את הקול שלנו. מה שניסיתי להגיד, שצריך לעשות את זה משולב. דבר ראשון, לתבוע מנבחרי הציבור להגיע להסכמה על קוד אתי. מפני שלא יכול להיות שדיון על דברים כאלה, זה לא החוק היחיד, זה החוק האחרון שאני כל הזמן עוקב אחריו, זה החוק האחרון שפשוט היה צריך כאן להרעיד את אמות הסיפים, שבדבר כל כך חשוב, חוק שעוקף את כל התכנון של מדינת ישראל, עוקף אותו ככה, כמו שאומרים, לא בירוק ולא באדום, מתקבל ב-17 בעד ואחד נגד. שזה פשוט, אז יגידו לך, לא, ישבנו בוועדות, מה יש, כמה אנשים יושבים בוועדות? אחד? לא, מחפשים פתרונות בזק. נובע, הם מראיינים, יביאו אתכם, יביאו אחרים, בסופו של דבר החוק הזה עבר, בדיוק כמו חוק ההסדרים, כמו הרבה חוקים, שבעצם זה מדבר שאלה אתית בסיסית. האם אנחנו רוצים להמשיך כך? ולקבל דברים לא חוקיים, חוקיים, אבל לא אתיים ולא מוסריים, או שאנחנו רוצים לשנות את הדיסקט, וזה בעצם צריך להיות השיח המרכזי, שהאקלים הוא פועל יוצא שלו בעצם, צורת החיים שאנחנו רוצים. אז אנחנו בעצם אומרים, בדיוק ביחס לזה, חירום אקלימי הוא מעל הכל. מה שאתה מדבר עליו, על חוק ההסדרים ועל חוק הוותמ"ל, ששוב ושוב בעצם חוזרים אליו, חוק ההסדרים הוא מ-1985, הוא תוצאה של משבר כלכלי. הוותמ"ל, שוב, משבר בדיור. המשברים האלה הם סוג או חלק מתודעת חירום שהתחילה ב-48, עם חירום ביטחוני. אנחנו מדינה בתודעת חירום, אבל לא בתודעת החירום הנכונה. אנחנו מבקשים להכיר בחירום האקלימי-סביבתי כחירום שקודם לכל. הוותמ"ל עוקף את הכל, חוק ההסדרים עוקף את חוק אוויר נקי, שחוק אוויר נקי הוא חוק מדהים, שהרבה עבודה הושקעה בחקיקה שלו, אבל הוא למעשה מבוטל בחוק ההסדרים. כך חוק פקודת היערות וחוקים אחרים שמטרתם להגן עלינו ועל רווחתנו. אז כשהממשלות שוב ושוב אחת אחרי השנייה משמרות איזושהי תודעה של חירום כלכלי, חירום בפיתוח ודיור, חירום ביטחוני, אנחנו לא נוגעים בחירום האמיתי שהוא מעל הכל. התנועה היא מבקשת, כמעט דורשת שוב ושוב. אם אנחנו למען אקלים, הכירו אתם בחירום האקלימי. אנחנו פנינו לחברי כנסת, אפילו בבקשה, תתחילו כל דיון בלציין, אנחנו נמצאים במשבר, בחירום אקלימי, ולפתוח בדבריהם. שוב ושוב הדבר הזה צריך להיות כמעט, בתפיסה שלנו כמו מנטרה, משהו שמתחיל איכשהו לחלחל התודעה, ואני אומרת בצער שאנחנו מתרשמים שזה לא נמצא בתודעה, לא הציבורית, וודאי לא של נבחרי הציבור. יש דברים אחרים שכאילו כל הזמן עוקפים את זה. אנחנו עושים ככל יכולתנו כדי להפוך את התמונה ולהבהיר חירום אקלימי הוא קודם לכל. כן, זה קשה לראות את זה. זה טבעו של אדם, כלומר, התודעה שלנו מסננת כל הזמן גירויים, כי אנחנו מחפשים לעצמנו שקט נפשי, וזה טבעי, וזה אנושי. ויחד עם זאת, כאן אנחנו מבקשים לראות את התמונה המלאה. אני חושבת שציינתם שיש בעיה תרבותית שלטונית בישראל, שקשורה אולי לשיטת השלטון, לכל הקשיים שהיו לאחרונה, אבל באמת כשבאה ממשלה יש מין תחושה כזו שהם לא באו לארבע שנים, הם לא באו לתקופה, אלא הם כבר מתחילים לחשוב על הבחירות הבאות, וחוסר היציבות הזה הוא באמת באוכרנו. אנחנו לא מחפשים פתרונות קסם, אנחנו לא מבקשים שיעשו חוקים של זבנג וגמרנו שייצרו בעיות אחרות. לא, אנחנו מדברים על זה שצריך להכיר במצב, ללמוד אותו, יש זמן ללמוד את זה, להביא מומחים, להיעזר במומחים. אנחנו רוצים שישראל תוביל. אתה יודע, יש כבר היום הרבה מאוד מדענים ישראלים ומפתחים ישראלים שעובדים על כל מיני פתרונות, על שיפור של פאנלים סולאריים למשל, על כל מיני פטנטים, כל הנושא של חיסכון במים, ישראל הובילה בזה. אפשר לקחת את הדבר הזה כיתרון ולהוביל אותנו בכלכלה העולמית, כי כל הכלכלה העולמית הולכת להשתנות. כל הסיפור הזה הוא סיפור גלובלי, זה גם משהו שצריך להבין, שאנחנו חלק ממשפחת העמים פה,
אין ילד בעולם שלא ייפגע ממשבר האקלים, והמדינות מבינות את זה. אגב, יצא הדוח של האום ממש השבוע בנושא הזה, שאין ילד בעולם שלא יושפע ממשבר האקלים, על פי התחזיות היום. ואנחנו כהורים מאוד מאוד מודאגים לילדים שלנו. הדוחות האלה הם דברים נפלאים, אבל אנחנו כהורים חייבים להוביל את הסיפור הזה. אין מה לעשות. כן. זאת אומרת, אם אנחנו נחכה שבעלי הון יגידו אני אוותר על בעירות הנפט, נכון, או על הגז, תשכחו מזה. זה אומר שאנחנו, נכון, צריכים לזכור, כשאנחנו לבדוק את קרנות הפנסיה שלנו במה הן מושקעות, בכל לגמרי. דבר להגיד אני רוצה עכשיו דיסקט חדש. את הזכרת את הבשר, יעל, אז אני דס. לא קורא פה לטבעונות למרות שאני שם, אבל אני אומר בואו נחשוב אחרת קצת על הכל, כי גם כשחושבים איזה יופי, אני פעם היה לי חלום להיות רועה צאן או רועה בקר, עד שהתחלתי להבין שבעצם קורים שם דברים, למשל כל הנחלים בצפון מזוהמים. ותעשו אחד ועוד אחד, תגיעו לשתיים, וגם לשלוש, וגם לארבע. אז זאת אומרת שבאיזשהו מקום תרבות הצריכה האינסופית הזאת, אם לכל אחד הייתה פרה אחת, נניח לצורכו, לא הייתי אומר כלום, אבל אנחנו הכל צריכים להכפיל, בפי ארבעה, פי חמישה, אנחנו צריכים מחסנים ענקים, אנחנו צריכים ללכת, ואנחנו הולכים עם עגלות ענקיות, וקונים פי כמה וכמה יותר ממה שאנחנו צריכים. כי יש לנו. כן, אנחנו בהחלט מעוניינים גם להנגיש את הפתרונות האלו לכלל הציבור. באמת יש דברים שאפשר לעשות. אתה יודע, אצלנו בבית, אחרי שהבת הגדולה שלי השתתפה במחאה של נוער למען האקלים, ככה אני הגעתי להורים למען האקלים, אז היא באה ואמרה, והיא מאוד אוהבת בשר, היא באה ואמרה, אני רוצה להפחית, אני רוצה חצי מהשבוע לאכול צמחוני. וזה אפשרי, זה לא קשה, אני צמחוני כבר 16 שנים בערך, אז אני יכולה להגיד לכם שאפשר לעשות את המעבר הזה, לטבעונות היה לי קשה יותר, אבל עדיין אפשר לעשות שינויים, אם אנחנו לא חושבים בחשיבה של שחור לבן, הכל או כלום, יש הרבה מאוד פתרונות. באמת פתרונות, אנחנו גם רוצים להנגיש את זה לכלל הציבור, וגם לבוא ולהגיד לנבחרי הציבור, בואו, אנחנו שותפים שלכם, בואו תעשו את מה שנדרש, ללחוץ עליהם ולא לתת להם לשכוח את החובה שלהם. זה צריך לבוא משני הכיוונים, לחץ ציבורי הוא יכול מאוד מאוד לעזור כאן. אנחנו חלק אגב מקואליציית ארגונים למען האקלים, אנחנו גם חלק מפורום כסף נקי שעוסק בהסטת השקעות, שבאמת מעודד גופים מוסדיים להסיט את ההשקעות שלהם מכל הדלקים הפוסיליים. כל הדברים האלה, דברים שאפשר לעשות. דברים נפלאים, אני מכיר את החברה האזרחית כבר הרבה שנים, ואני יכול לומר שבתנועה הסביבתית מתחיל השיח המשותף, הקואליציוני, או העבודה בקואליציות, שזה דבר מבורך, כי כן. היו הרבה תקופות פחות נחמדות, שפעלו אחד נגד השני, כי כל אחד היה טהרן לכיוון שלו, ולא הסכים למצוא את הקשרים או להגיע להסכמה. והביטוי הסכמה, המילה הסכמה, היא בעצם הכי חשובה פה. אני לא מאמין שצד אחד הוא טוב וצד שני הוא רע, אבל ידע זה דבר חשוב, ואני יכול להגיד לכם שבזמן האחרון אני מתחיל לראות איזושהי תנועה קטנה, עדינה, במשרד האנרגיה, במשרד החקלאות, כמובן במשרד להגנת הסביבה, שמתחילים קצת יותר להאיץ את הקצב, ואני סתם אתן לכם דוגמה על הפאנלים הסולריים, שיש את הדו שימוש במרחבים החקלאיים, שהביקוש לזה כבר התחיל להיות יותר גדול, כי אחת הטענות שלי היו מזמן, שתראה לקפיטליסטים, תראה לבעלי ההון, שאפשר לעשות כסף גם בצורה אחרת, לא רק בהונאת הסביבה או בהונאת בני אדם, אלא באמת להיכנס לדברים טובים, ומרוויחים אולי קצת פחות, אבל חיים טוב. אני לא יודע מה יש לעשות עם כל כך הרבה מיליארדים. זאת אומרת, מה ללקק את הזהב בבוקר או מה בדיוק. אנחנו רק בני אדם. וזה מה שגם נקרא יושר בן דורי. זאת אומרת, אנחנו צריכים פה ללכת לחשוב מה אנחנו צריכים, מה הילדים שלנו צריכים, אבל בואו גם נתחיל לחשוב לנכדים, וגם את אלה שאנחנו אולי לא נכיר. כן, לצערי, אנחנו לא צריכים לחשוב כל כך רחוק.
עוד 20 שנה כבר עלול להיות פה שינוי מאוד גדול אם לא נפעל עכשיו, זאת אומרת 20 שנה זה ימי חיי עדיין, אני מקווה. אני חושבת שאתה מדבר על יושר בין דורי, ואני רגע רוצה שאנחנו נדבר על יושר בין שכבות ברמות סוציו-אקונומיות שונות, כי רוב הסיכויים שכל אחד מאיתנו יושב עכשיו בחדר נעים, אולי ממוזג, ואנחנו גם רואים מכה מאוד מאוד קשה, שהיא ממש עוני אקלימי, והמשבר הזה הולך להקות ומכה כבר היום חזק מאוד בשכבות החלשות, לא כל הבתים בישראל ממוזגים, החום בישראל הולך להיות חזק ביותר, חם ביותר, ילדים יסבלו מאוד, הם יגדלו והם יסבלו עוד יותר, משבר הדיור יקה יותר בשכבות חלשות, אנחנו מכירים ממדינות אחרות את שיקוני העוני, אנחנו יודעים היום להגיד שזה גם איזשהו ביטוי של המשבר הסביבתי אקלימי. אני כן רוצה להגיד בהקשר הזה שהצפיפות, כלומר אוכלוסיית העולם גדלה מאוד מאוד בעשורים האחרונים, ואנחנו גם בגלל זה סובלים, כי הצפיפות הגבירה את משבר האקלים וגם מקשה על ההתמודדות איתו. וסביב מה שאמרת על ידע, אז אני חושבת שבכל מה שנוגע לידע, יש לנו המון מה לעשות, כי כשאנשים מבינים, הם מתחילים לעשות משהו. אבל להכשיר המון אנשים, ללמד המון אנשים, מיליארדים של אנשים, זה קשה. אני חוזרת למה שיעל התחילה איתו, התנועה היום מנסה להעביר את המסרים, באמת ברמה המערכתית, מדינית, כי שם אנחנו מבינים ש... יש איזשהו סיכוי לחולל שינוי. אז אני גם איתך לגבי מה שאנחנו יכולים לעשות כל אחד בביתו, אבל גם אנחנו מבינים שכדי לחולל שינוי של ממש, אנחנו לא יכולים רק להילחם על קריטה של העץ ליד הבית שלנו, זה לא מספיק. אנחנו צריכים להגיע למי שקובע את החוק, להגיד לא יכול להיות שבחוק ההסדרים יש נגיד תתי תקנות שבהן העצים נפגעים, שמאפשרים קריטה לטובת פיתוח, למשל בעניין הזה 90% מהעצים שנקרטים בישראל, העצים הם מתנה האקלים המשמעותיים ביותר שיש ושנוריש לדורות הבאים, 90% מהם נקרטים בגלל קונפליקט עם בינוי ופיתוח, זה כמות אדירה של עצים. האם אנחנו צריכים להמשיך לגור בבתים מאוד גדולים? האם אנחנו צריכים להמשיך לגור בבתים פרטיים? האם זה נכון למציאות האקלימית שאנחנו נמצאים בה? זה אולי עניין של כל אדם בינו לבינו, אבל זה גם עניין של מדיניות ציבורית. ולכן אני אומרת, גם במפגש הזה שלנו, אי אפשר יהיה בסוף לבוא בטענות רק לאנשים הפרטיים. או יש לך כסף וקנית את כל הדברים האלה, למה? אתה צדקת במה שאמרת, כל זמן שזה לרשותו ויש את האפשרות להאמין שהוא יכול לצרוך את זה, הוא יעשה את זה. אם ברמה של המדיניות יהיה שינוי, הדברים יראו כבר אחרת. אני אגיד לך, אני אגדיר את זה אחרת, ואולי תביני את הכוונה שלי. כל רגולציה, אתם יודעים מה, אני אקח אתכם לאפריים קישון, של הקונטרה והרי קונטרה והרי רי קונטרה וכן הלאה, ארווינקה. סיפור, אבל הוא צודק. כי אתה עושה רגולציה ממשלתית, אז כבר יש מישהו שיודע איך לעקוף אותה. אז המדינה אומרת, עכשיו נראה לו, ואז הוא מראה לך, וזה לא נגמר. לכן אני אומר, את נבחרי הציבור צביר צריכים להגיע, להביא למצב של אתיקה, שיחשבו מה הם מחוקקים. וכשיש חוק של ותמלים, כולם נמצאים שם, 100%. שלא יגידו לי, לא, זה בסדר, אבל בקומבינציה זה מספיק 17 על 1 ניצחנו. זה לא ניצחון. זה ניצחון פירוס, זה הפסד, הפסד גדול לכולנו. לכן אני אומר שבסיפור המדיני, ממשלתי, צריך פה לעמוד על זה שהם יגיעו להסכמות, ללחוץ עליהם, תגיעו להסכמות, תשתתפו כולכם בדיונים האלה. זה דיון יותר חשוב מתקציב המדינה, זה הרבה יותר חשוב. ובתקציב המדינה מאשרים ש-61 על 59 זה עובר תקציב, חצי חצי. זה לא נקרא הסכמה. זאת אומרת שאם לא נגיע פה למדיניות או לדמוקרטיה של הסכמות, לא נוכל לקדם דברים, כי גם אם תביא את החוק הסביבתי
והוא התקבל ב-17 על אחד, זה בדיוק אותו חוק לא מוסרי ולא אתי כמו חוק הוותמלים, כי הוא לא נעשה בהסכמה מלאה, וזה בעצם העיקרון. צריך לשנות פה את הדיסקט מן היסוד, וזה אומר גם לגבינו, אבל גם לגבי נבחרי הציבור, ואם נלחץ עליהם ונגיד להם, אנחנו לא מקבלים יותר את השיטה הזאת. אנחנו אומרים, תשבו, אנחנו משלמים לכם הרבה כסף כדי להיות בכנסת. לא בשביל שתיעדרו מהצבעות, ולא בשביל שתעשו קומבינות, כי מישהו נוסע לחול, אז הוא מבקש כיזוזים. זה חוקי, הכל חוקי, אבל לא מוסרי, לא אתי. ולכן אני מדגיש את הנקודה הזאת, שצריך לדעת עם מי מדברים. החוקים הסביבתיים עד היום נחקקו כי היו דוב חנין, היו כאלה שזה היה אכפת להם. אבל זהו, זה לא נעשה עם כל הלב של כל הנבחרים, ולכן אתה מקבל את חוק אוויר נקי, ובסופו של דבר מוצאים איזה דרך, נעקוף אותו. נכון. כן, נכון, זה באמת מאוד מעניין. נורא טוב. אני חושבת דוב חנין זה דוגמה כל כך טובה, כי דוב חנין הקדיש שנים ארוכות לעשייה, עשייה ציבורית נמרצת. הוא עדיין עושה את זה. אני יודעת, לא, אני מכירה, ואני מכירה, ואני פוגשת, ואני יודעת, אבל הוא כן עזב את הכנסת, והוא חזר לעבוד מלמטה. קצת זה מחזיר אותי למה שאתה אומר. לעבודה עם השטח, לעבודה עם האנשים. גרסרוט, מלמטה, מלמטה. נכון, מלמטה. נכון, גם דוב לוקח לשם, אבל אני חושבת רגע על זה שוב, אני מחזירה את זה לכנסת ולאתיקה ומוסר. כי חוק אוויר נקי, רק כדוגמה, כי העלינו אותו כבר, שהוא מלאכה של דוב חנין, מה רמת היישום שלו במדינת ישראל? כמה עוקפים את חוק אוויר נקי? האם מוסדות חינוך, אם אני חוזרת לילדים, האם מוסדות חינוך עומדים בחוק אוויר נקי? יש לנו שני בתי ספר על תחנה המרכזית החדשה, למשל. יש לנו בית ספר שהוקם עכשיו על איילון, באף אחד מהם לא היה ניטור אוויר. אסור להקים שם בתים, אבל שמים שם ילדים. כלומר, חוק אוויר נקי הוא אחלה, אבל האם הוא מיושם? זו שאלה אחרת לחלוטין. מי עמל כדי שהוא ייושם? ופה נכנסים האתיקה והמוסר, כי אני חושבת שבכל מקום, מטעמים כלכליים, הרבה פעמים בבריונות, יש אנשים שעוברים על החוק, מוצאים את הנתיבים האלה, החוקיים, המותרים, לעבור על החוק. ואתיקה ומוסר... הוא מקיים את החוק. מקיים את החוק, אתה יודע. וזה לא אתי ולא מוסרי, ואף אחד לא רוצה פה ולא מתקיים. אתה צודק, עוקפים את החוק, ואני אומרת, זה מכאיב מאוד, ואנחנו נאבקים על זה, ואני חושבת בסופו של דבר, אם אני חושבת על הדורות הבאים, אני מייחלת לזה שהדורות הבאים יקימו הרבה מאוד קהילות שיפעלו כדי לשמר אפילו רק את הדבר הזה, אתיקה ומוסר, כי היו אנשים שחוקקו את החוקים הנכונים, עוקפים אותם, האנשים הלא נכונים. אני באמת חושבת בזמן האחרון, הרבה עובר לי בראש שלמעשה החברה שלנו, עם כל התהפוכות שהיא עברה, היא לא השתנתה כל כך הרבה מאז החברה הפיודלית של ימי הביניים, כי עדיין מי שיש לו כסף הוא בסופו של דבר זה שמחזיק בכוח ובעל המאה הוא בעל הדעה, מה שנקרא, מאוד מאוד קשה לנתק את ההשפעה של חברות הגז, הנפט, אנחנו רואים כמה כוח יש להם, זו דוגמה אחת לזה. כן, אבל בסופו של דבר, מצד אחד יש לי את המחשבה הזו, ומצד שני אני אומרת, אוקיי, אבל עדיין אנחנו חברה דמוקרטית, ואסור להתייאש, כן, כאזרחים, גם אם אנחנו לא הטייקונים, או אלה שבסופו של דבר משפיעים על ההחלטות, אז יש לנו גם כוח, יש לנו כוח אלקטורלי. זו הסיבה שאנחנו רוצים להגדיל את הכוח הזה, להיות תנועה כמה שיותר רחבה, באמת מלמטה, כמו שאמרת. זה בכלל, המילה יאוש היא לא מילה של החברה האזרחית. אין יאוש בעולם. באמת, אני אומר את זה מתוך זה שאני חוקר את זה כבר המון שנים, למעלה מ-40 שנה, המילה יאוש לא קיימת, להפך, יש שם את האינסנטיב, את הדחף, אתה רואה אנשים שכבר יש כאלה אומרים, מי זה השרות הזה? כי אתה רואה את הלהט, ולהט לומר את אותו משפט גם בפעם המיליון, וזה כן. בסדר גמור. אני אגלה לך סוד אבל, אפשר לגלות לך סוד? אתה. המילה יאוש הייתה חלק מהלקסיקון שלי תמיד. הייתה תקופה שהייתי ממש צעירה אחרי הצבא,
שקלתי ללכת לכיוון של סביבה, והתייאשתי. יצא לי במקרה לעבוד כמה חודשים בלשכת השר לאיכות הסביבה בזמנו, יוסי שריד, זה היה בתחילת שנות ה-90, כן, 94, משהו כזה, וראיתי כמה זה סיזיפי, ואמרתי, זה לא בשבילי. ובמקום זה הלכתי ללמוד רפואה. אני היום פסיכיאטרית ופסיכותרפיסטית, ואני מטפלת באנשים. יש לי הרבה יותר סיפוק מזה. אבל מתוך בחירה, לפני שנתיים, פשוט החלטתי, באופן מודע, אמרתי, אני לא נותנת לעצמי להתייאש. אני לא יכולה להרשות לעצמי להתייאש, לשים את הייאוש בצד, ולעשות כל מה שאפשר, כי אחרת אני לא אסלח לעצמי. לכן אני פה. כל הדיבור שאני מעלה אותו של האתיקה והמוסר הוא לא מתוך ייאוש, אלא מתוך רצון להבהיר לאנשים, תראו, יש הבדלים בין חוק, שחוק זה התנאים שהתקבלו בכל מיני צורות, חוק התקבל ב-17-1, 13-1, הוא התקבל איך שהוא התקבל, נעזוב את זה רגע בצד. האתיקה והמוסר זה הרף. לשם אנחנו חותרים, כל השיח שלכם הוא שיח אתי ומוסרי, לשם אנחנו חותרים, אנחנו לא רוצים קומבינציות וקומבינות, אלא הקומבינות, החוקים ככה נעשו, כמו שאנחנו אומרים, שלטון החוק, זה שלטון של קומבינות, מה שנמצא מעל זה, זה האתיקה והמוסר, וככל שאנחנו נקרוך את הדברים, ואנשים יבינו שזאת התנהגות לא ראויה, אני סתם אתן דוגמה, נניח, אם מישהו פתאום מתחיל לצרוח ברחוב, אז אומרים לו, זה לא יפה לעשות את זה, או מישהו אפילו זורק לכלוך, אפילו על זה מעירים לו, מעבר לעניין, למה זרקת את הלכלוך הזה? או מישהו שעושה את צרכיו בציבור, הוא לא עושה, כי יש כבר מחסומים התנהגותיים, זאת אומרת שעם הזמן אתה אומר, לא, זה לא ראוי, אז אם נעשה את הלא ראוי ונתחיל לקרוך אותו בדברים האלה, אני חושב שאנחנו כן נצליח לקדם את זה, למקום ש... כי בהפגנות אני הייתי, כמו שאתם יודעות, אני כבר למעלה מ-43 שנה עיתונאי, הייתי בכל הצורות של המחאות, ממילה, כביש חוצה ישראל, just name it, העיר מודיעין, כל המאבקים שהיו אי פעם, תוכניות בנייה והכל, באיזשהו מקום, לכל הדברים האלה יש משהו משותף, אתיקה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להעביר את השיח לשיח אתי, לומר לבעל ההון, האם זה אתי מה שאתה רוצה, האם זה הגון, האם זה מוסרי, ותראו מה קורה בגבעת עמל בתל אביב, שבגלל איזה קומבינציה, יש חוקית, הכל בסדר, הכל נפלא, רק מישהו משלם את המחיר, והדסה צודקת, מי שמשלם את המחירים אלה החלשים תמיד, הקורונה מי משלם את המחיר? לא אלה שיכולים לעשות מה שהם רוצים. תארו לכם שעוד אם היו גובים כסף על החיסונים, או על איזה משהו. זו נקודה, זו דוגמה מאוד טובה, כי אני משתמשת רגע בקורונה, מדינת ישראל בחיסון שלישי, כשבמדינות העולם אין חיסון ראשון. עד כמה זה עתי ומוסרי? הרי הנגיף, הנגיף שמתפתח שם הולך להגיע אלינו, הנגיף הטבע שלו להמשיך להתקיים, ולשנות את עצמו, והמוטציה, הווריאנט יגיע אלינו. כלומר, הניסיון שלנו להיות גיבורים, או חזקים על חלשים, או אנחנו במזגנים מדברים על האקלים, בזמן שיש אנשים שישנים על הרצפות, כדי לקרר את הגוף, אנחנו חייבים, אני חושבת, מעבר לכל שיח מהסוג הזה, להידפק על כל דלת של מקבל החלטה, להקים כל זעקה, כי באיזשהו אופן מעציב אנחנו לומדים גם ממה שאת אמרת קודם, העשירים כל הזמן מחזיקים את הכוח בידיהם, בעלי העון, מקבלי ההחלטות, כוח הוא גם כן ככל הנראה משקר ובחף, ואנחנו יודעים שאנשים נותנים הבטחות ובסוף לא עומדים בהם, ואנחנו חייבים להמשיך לטבוע. ותנועת הורים למען אקלים כל הזמן ממשיכה לטבוע, לדרוש, תעמדו בהבטחה, תראו את כל שכבות האוכלוסייה, וראו את משבר האקלים כמצב חירום שהוא שווה לכולם. אף אחד, למרות שאנחנו כאילו לא נרגיש את זה, אבל אף אחד לא יחסים בפניו. אף אחד, גם העשירים או... אנחנו, אם אני מדברת על מעמדות, אז העשירונים העליונים
הם הולכים לרדת מטה. כלומר, זה לא שאם אתה היום יש לך, בהכרח יהיה לך, זה לא נכון. המצב הוא קשה יותר ממה שאנחנו נוטים להבין ולקבל, ולכן אנחנו משמיעים קול זעקה עבור כולם, עבור ילדינו ועבור ילדי כל המדינה וכל העולם. אתם יודעים, יש איזה משפט שתורגם לעברית, אם לא נהיה תלויים זה בזה, נהיה תלויים זה לצד זה. זה כנראה משפט מהמערב הפרוע האמריקאי, אף אחד לא יודע, אני עשיתי על זה תחקיר ארוך, אף אחד לא יודע מי אמר את זה ראשון, אבל זה מאמר פולקלוריסטי, אני חושב שהוא מסכם את העניין בצורה הכי טובה. אנחנו פשוט תלויים אחד בשני. ואם לא, האופציה ידועה. זה מה שקרה במערב הפרוע. מה אני אגיד לכם, יעל והדס? מה שאתם עושים זה חשוב מאוד, וכשאני מדבר על אתיקה, בעצם החברה האזרחית מביאה את הערכים אל השיח, אל תוך הריק הערכי, האידיאולוגי, בכנסת, ותמשיכו לעשות את העבודה הזאת, זה מאוד חשוב, וכמו שאומרים, את באה מתחום כזה, יעל, של הפסיכולוגיה והנפש והכל, אסור לתאר. אסור להתייאש. גם הדס. גם את עוסקת בזה. כן, אני פסיכולוגית קלינית. אוקיי. במקרה יצא לך לדבר עם שתיים מתחום בריאות הנפש. יש לנו כל מיני מקצועות, אבל. כן. אסור להתייאש, ובאמת להאמין במשימה, וזה הכל עניין של ידע, ולהעביר ידע לעולם, זה דבר מאוד חשוב. אני טוען שאנשים עוד לא יודעים, לא מבינים, חושבים שזה לא בבית שלנו, זה עוד רחוק, ומוכנים, ומתקשים גם לוותר על דברים, כי נורא מתחשק את זה, ומתחשק את זה, גם לי זה לקח הרבה זמן, אבל שכנעתי את עצמי שלא צריך גם את זה לקנות, וגם את זה לקנות, וגם את זה לקנות. אפשר גם לחיות ב... כן, זה תהליך, נכון, צריך לראות את הראייה התהליכית שכולנו עוברים, ויכולים ללמוד ולהסתגל. זהו. ועד אז אתן קוראות להורים, וגם כאלה שהם ילדים או צעירים, בואו, לאן להגיע? לא חייבים גם להיות הורים. לא, אני אומר, לא. כולם יכולים להצטרף אלינו, דודים, סבים, סבתות, הכל בסדר. נכון. מוזמנים להצטרף בשני לתשיעי בתל אביב. וגם להצטרף לתנועה. לגמרי, יש לנו אתר אינטרנט, אפשר להצטרף דרכו, יש שם רובריקה כזאת, תצטרפו אלינו, יש לנו פייסבוק, אפשר גם דרכו, ולראות פרטים על ההפגנה, וכולם מוזמנים, מוזמנות. ואתם תנועה אזרחית, תספרו קצת ככה, תנועה של מתנדבים. זה בהתנדבות מלאה. מתנדבות מלאה, שזה מאוד חשוב לדעת, ואתם חלק מקואליציות אחרות, שומעים עליכם הרבה, ומה אני אגיד רק, תמשיכו לעשות את זה בחיוך ובנחישות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה על הרעיון הזה. תודה.